Ready to start? מודה אני לפניך, which you will find on page 99. לפניך אליך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לשכל והבין להבחין בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהשרים וצדיקים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה בין חורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה עם ישראל. ברוך אתה אדוני מלך העולם פוקח אלוהים. ברוך אתה אדוני מלך העולם מלביש ארומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקד את צד המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המחי מצעד גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעב כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר חבלי שינה מעין הטומאה מיפה פיים. שתרגילים בתורתך ונגילים במצוותיך ולתגן לחטא ולדעוון ולניסיון ולזכיון. תשלבנו יצר הרע ותנבגני בסרתו מעשים טובים יחוף את ישראל. בוננו היום לכל יום דרכנו לחסד ורחמים עיניך ובנכל רואינו ותגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומר חסדים טובים לעמו ישראל. Please be seated. Turn to the beautiful words of Psalm 30. Elecha Adonai Yekra. It's on page 120. It's about 8 lines from the bottom of the page. The words are Elecha Adonai Yekra vel Adonai Tchanan. I call to you Adonai, I plead before my master. And then we skip a couple of lines and we go to the line that says Shema Adonai vechoneni, hear me Adonai and be kind to me. Adonai heye ozer li, be my helper. Elecha Adonai Yekra. Elecha
אדוני יקרא ולאדוני את חנה אדוני יקרא ואל אדוני את חנה שמע אדוני וחונני אדוני אהיה עוזר לי שמע אדוני וחונני אדוני אהיה עוזר לי Please write on page 122 ברוך שמה ברוך שאמר והיה העולם ברוך הוא ברוך הוא עושה בראשית ברוך הוא מרבה עושה ברוך הוא עושה ומקיים ברוך מרחם על העץ ברוך מרב בליות ברוך הוא משם מסרתו לרב וחי לעד וקיים לנצח ברוך הוא מציל ברוך שמו וברכת אדוני מלך העולם האל אברך אמן המעולל בפי עמו משובח ולכל משמעתי לבב אדם שלי לבני עבדיך להלל לך אדוני משחות וזמרות וננלך ונשבח עפר ונלך ונזכיר שמך מלכנו אלוהינו יחיד חי העולם יחיד חיי העולמים מלך משובח ומפוארת את שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחו 132 הודו לאדוני כי טוב הודו לאדוני כי טוב לעולם חסדו הודו לאלוהי האלוהים לעולם חסדו הודו לאדוני האדונים כי לעולם חסדו לעושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו ועושה השמיים בכבודם כי לעולם חסדו ובארץ האדמים כי לעולם חסדו לעושה הרים גדולים כי לעולם חסדו את השמש לממשלת ביום כי לעולם חסדו את הירח לכוכב לממשלות בלילה לעולם חסדו למכה ישראל בבחוריהם לעולם חסדו ויוצא ישראל מתוכם כי לעולם חסדו ביד חזקה ובזרוע נטויה כי לעולם חסדו לגוזר ים סוף לגזרים כי לעולם חסדו והביא ישראל בתוכו כי לעולם חסדו וניר פרעה וחילו בים סוף כי לעולם חסדו למוליך עמו במדבר כי לעולם חסדו
חסדו וימרום מלכים האדירים כי לעולם חסדו לסיפון מלך האמורים כי לעולם חסדו ובעוד מלך הבשן כי לעולם חסדו אין נותן עצם לנחלה נחלה לישראל עבדו לעולם חסדו שבשפטנו זכרנו כי לעולם חסדו ויפקנו מצרינו כי לעולם חסדו לא תלך לכל בשר כי לעולם חסדו הודו לאל השמיים כי לעולם חסדו מזמור של יום השבת, page 134. מזמור של יום השבת. טוב להודות לאדוני טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון טוב טוב להודות להגיד בבוקר חסדך להגיד בבוקר חסדך באמונתך בלילות באמונתך בלילות טוב טוב להודות לאדוני טוב להודות לאדוני טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון טוב טוב להודות לעשות ולנבל עלי היגיון בכינון כי סיבבת לרבה ולרמס ולרמה גדלו מעשיך אדוני לא נעמק כל שירותיך ישבע לא ידע סיבה וניצול לפרוח לשם כמו מצוות ציפור עליה ונשם מזמד קינא אויביך אדוני קינא אויביך ובפזו כל פועלם ותן קדם תבטל משורה וכאן תשמענה אוזני צדיק אתה מה לפרח כנס בדבר מנזקשת אליהו הון ינומון בשיבה הון ינומון בשיבה לשני ורעננים יהיו טוב טוב להוד לאדוני להגיד כי ישר אדוני להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עברה תבוא טוב טוב אדוני מלאך יהוד לבש אדוני נכון כי שכה מאז מעולמה כל הזמנים רבים מדירים משברי המדיר במרום אדוני
עדותיך נאמנות לביתך הקודש, אדוני, יאורך ימים. לביתך נאו הקודש, לביתך נאו הקודש, אדוני לאורך ימים, לאורך ימים. This psalm that we just sang has a reference to water, and it's about the majesty of God above the waters. It says in the Torah in Bereshit that Vayavdel, that God distinguished ben mayim lemayim. There's a distinction in the Torah. It says between the waters, the lower waters and the upper waters. But it's also between the majestic waters and the waters of destruction. Parashat Noach, the waters of destruction we experienced this week, this terrible hurricane that devastated certain parts of the state of Florida and Alabama. I mean, devastated up to Virginia. So there are waters and there are waters. There's waters of majesty and beauty, and even as they rage, that God says in this psalm that God is majestic above the raging waters. But there's also waters of destruction. And we should not lose sight of the fact that the waters of destruction are getting more destructive each day. And as the psalm celebrates the beauty of nature, I don't think the psalmist, of course, could anticipate that one day humanity would be facing again what Noah faced, that we would face this terrible plague that we have inflicted upon ourselves of climate change, which is bringing about something we can't celebrate, as the psalm does, with a beautiful imagery of water in Psalm 93. In the Midrash, actually, there's a moment in the Midrash of Psalms, on this psalm, that actually has the water coming up in a very majestic and powerful way, and God tames the water, because I think of that very reason, lest the water thinks that it has power of its own and thinks it's divine itself. And so I think even in the story of the Midrash, that there's this tension between the power and beauty of the water for the good and the letting it get out of control, which was imagined even the psalmist's minds, that there were, because they knew that water was for blessing or for curse, as we recite in the prayer for rain. Yes. So God ain't taming the waters now. No. Will we, is the big question that hangs above all of us and all humanity. Page 136, Ashrei Yoshvei Beitecha. אשרי יושבי ביתך עוד יהללו חסדה אשרי העם שככה לו אשרי העם שאדוני אלוהיו אשרי כל יום אברכך אבל שמך לעולם בהם גדול אדוני מהולל מאוד ולגדולתו אין חקר דור לא ישכח מעשיך גבולותיך יגידו הדר כבוד הודיך
ודברי נפלותיך שיחה. וזמרותיך יאמרו גדולתך אספרנה. זכר רב טובך יביעו וצדקתך ירננו. ורחום אדוני לחכינו גדול חסד. טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו. יודו אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבולותיו וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. אין יכול אליך יסבנו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך ומצביע על כל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו לכל אשר יקראו באמת. רצון יראה ויעשה ואת שבתם ישמע ויושיע. שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיע. תהילת אדוני ידבר פיו יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. אנחנו נברך יה מעתה ועד עולם. הללויה. Page 141. הללויה, הללויה בקודשו, הללויה ברכיה עוזו. שופר, הללויה, בנבל וכינור, ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו. שם כבודו לעולם, ימלא כבודות כל הארץ, אמן ואמן. נשמת כל חי, page 145. נשמת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו, ורוח כל בשר תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. מן העולם ועד העולם אתה האל, מבלעדיך אלינו מלך גואל מושיע. מודה ומציל פרנס מרחם בכל יצרה וצוקה. אין לנו מלך אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריאות, אדון כל תולדות. המהולל ברוב התשבחות, המנהל עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים. אדוני לא ינום ולא ישאל.
הסומך נופלים והזוקף כפופים, לך לבדך אנחנו מודים. אילופינו מלא שיר הקיים ולשוננו נלנה כמון גלה, שפתותינו שבע כמרחבי רקיע, ידינו פרוסות כרשתר שמיים רגלינו כמת כאיילות. אין אנחנו מספיקים להודות לך לאבותינו לאבות. תברך את שמך פעמים בשבת קלקלתנו, מחר וסלתנו, מרבינתתנו, וכל אברהם פנאים. כן אמרים שבילגתנו, ויריצו ויקדישו וימליכו את שמך מלכנו, כי כל פלך היודע וכל לשון לך תשבע. כל ברך לך תכרע, כל קומה לפניך תשתחווה וכל קל עצמותי תאמר אדוני כמוך מציל אני. ומי ישבנה ומי יערוך אליו ובקרב קדושים תתקדש. וכלות רבבות עמך בית ישראל, ולהם פעל שמך מלכנו בכל דור ודור. שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, להודות להלל לשבח, לפאר לרומם, להדל לברך להלל ולכלס, על כל דברי שירו ותשבחות. דוד בן ישי עבדך משיחך. ישתבח שמך לעד מלכנו, אנו לאבותינו שמר על ויזים ולרובים שנה נצח גדולה. ואמורתי להקדיש אל מלכות ברכות והודעות מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני אל מלך גדול מהתשבחות, אל ההודעות אדון הנפלאות, הבוחר בשירי זמרה מלך אל חיי העולמים.
אמן. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועמד בחיותי, ויאמר מלכותי וחייכון וימלכון, וחיי בכל בית ישראל, בגלה בזמן קריב ויאמרו אמן. אמן. יש מרבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם קודשה בריחו לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן ועלמה ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Page 150. אלה פותח בכל יום שעה מעיל לעולם כולו ויושביו שברא מידת הרחמים. תומך עד בכל מעשה בראשית המלך המרומם לבדו מאזן שובה ומואר מתזם את עולם אלוהי ולחמיך רחמים עלינו דון עוזנו צור משגבנו מגיד ישעינו משגב בנינו אין כערכך ואין זולתך אפס בלתך ומי דומה לך אין כערכך אלוהינו בעולם הזה ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא אפס בלתך גואלנו לימות המשיח ואין דומה לך מושיענו לתקיעת המתים. 151 אל אדון על כל המעשים ברוך הוא מבורך בפי כל נשמה גודלו וטובו מראה עולם דעת ותבונה סובבים אותו המתגאה על חיות הקודש ונדע בכבוד על המרכבה זכות ומישור לפני חיסון חסד ורחמים לפני כבודו טובים מאור שברא אלוהינו יסרה בדעת בבינה ובהשכל כוח וגבורה נתן להם להיות מושלים
צדיקים נוגע, דעזיזם בכל העולם, סנבים בצאתם וססים בבואם, עושים בהמה רצון קונם, רצון קונם, ובכבוד נוטלים לשמו, פאורה ורינה לזכר מלכותו, קרא לשמש במזרחו, רבי התקין צורת הלבנה, צורת הלבנה, שבח נותנים לו כל צבע מרום, שבח נותנים לו כל צבע מרום, תפארת וגדולה, סרפים ואופנים, סרפים ואופנים, חיות הקודש, חיות הקודש, page 152. לילה שזר מכל המעשים היום השביעית על המת של כיסא גדולות ולראשים. עומק קרא להם השבת זה שעושה לו בת שביעי, שבו שבת אל מכל מלאכתו ויום השביעי לשלם של השבת. ויתנו לאל מלך יוצר כל המנחיל מנוחה לעמו ישראל בקדושתו. שמך אדוני אלוהינו יתקדש וזרע מלכנו יתפאר בשמיים ממעל, על עצמי תחת תתברך מושיענו על שבע מעשי ידיך ועל מאורי שעשית יפארו חסדה, תתברך צורנו 153. וכולם פותחים את ליהם בקדושה וטהרה, בשירה וזמרה וברכיב ושבחים פוערים ומרצים ומקדישים וממליכים את שם המלך הקדוש וכולם מקבלים עליהם, וכולם מקבלים עליהם ולמלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח, בשפה ברורה ובנים הקדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלוך, כל הארץ כבודו והאופנים בחיות הקודש, ברעש גדול מתנסים לעומת צרפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך ירון אדוני ממקומו לעבוד ותן המלך החי וקיים, משפחות ישמיעו כבודו. פועל גבולות, עושה חדשות, פעל נחמות, זורע צדקות, מסביר רשות. מחדש בתורה בכל יום תמיד מעשה בראשית, כבוד לעושה הורים גדולים, כי לעולם חסדו אור חדש. על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאוכלו, ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. אהבה רבה אתם בן בינה, להבין, להשכיל, לשמוע, לשמוע, לעשות ולקיים את כל מיני להשקיע, לשמוע נאמן, לשמוע ולעשות. אבינו לשלום מארבע כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו, כן פועל ישועות אתה ובנו אחרת מכל המלשות, וקרבתנו לשמך גדול סלם
ואהבת את אדוני אלוהיך בעולם שלך. שוכי מצריך היום על לבביך. דבר. את כל אלוהים, אני אדוני אלוהיכם אמת ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ולמד מנעים ורע ודל מתוקם קומה וטוב יפה דבר הזה עלינו לעולם ועד. אמת אלוהי עולם מלכי צור יעקב מגן איש אל דור ודור הוא קיים ושמו קיים וכיסון נכון מרות ובנת תולעת קיימת ודברה על בנינו ועל בנותינו ועל בנותינו כל דורות של ישראל אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו מלכנו מלך אבותינו ואמותינו ועלינו ועל אבותינו ואמותינו יוצרנו צור ישועתנו הודינו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת עולם העולם היינו משירה לבניהם אחרים בכל דור ורום ומלך גיבור לריב ושבע ממת הטוב ושבת אבותינו ושירה בסלם גלתנו אדוני אלוהינו בבית עבדים on page 158 חסו מים סלם אחד מן הרדאות של בחומר תהילות ליל עליון ברוך הוא שמחה רבה ויאמרו ברכות ועדה. רם ונישא גדול ונורא משפיל גאים ומגביה שפלים מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר דלים ועונה לעמו בית שבם אליו תהילות לאל עליון ברוך ומבורך משה ומרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוסף פלא נורא תהילות אוסף פלא שירה חדשה שיבחו גאולים לשמך על שפת הים יחד כולם הודו והמליכו ואמרו אדוני אמרו לעולם ועד
בעזרת ישראל, ובדכן ומך יהודה וישראל, גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל ברוך, אתה אדוני גאל ישראל. 159. Eloi Abraham, Eloi Yitzchak, Eloi Yaakov, Eloi Sarah, Eloi Rivka, Eloi Rachel, Eloi Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor, HaNorah, El Elyon, Gomer Chasadim Tovim, Bekonei HaKol, Bezocher Chasdei Avot V'Imahot, Umevii Goel Livnei Bneihem, למען שמו באהבה, מלך עוזר ופוקד ומשיח מגן. אדוני מגן הרב ופוקד זרע. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה, רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים מתיר אסורים, ומקיים אמונתו ישנה עפר. מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמנתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיה המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום. כתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיעים קול, מתנשאים לעומת שרפים, לעומתם ברוך יאמרו, ברוך אדוני ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון? בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון. תתקלל ותתקדש בתוך ירושלים לך, לדור ודור ולנצח נצחים, ועינינו תראינה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך על ידי דוד משיח צדקך. אלוהי לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולצר נצחים קדושתך נקדיש. בשברך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. ישמח משה.
Shalem, page 167. התגדל לקדש ברבה, ועמד דברך ירצה וימליך מלכותי, בחייכון ובאחרון חיית כמו בית ישראל, מגלה וצנקרים ויאמרו. אמן, יהי שמי רבה מברך, לעלמון הלוואיה יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם קודשך וכולי אל אמין כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה ומירם בעלמה ואמרו אמן. תתקבל צלות ולאותו לכל ישראל קודם עבוד ובשמע ואמרו אמן. יהי שלום רב אמן שמיה בחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומך ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. May be seated. Seder Atzat Torah, page 168. אין כמוך ואלוהים אדוני ואין כמעשיך מלכותך מלכות כל העולמים וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אב הרחמים היטיבה ברצונך את ציון. תבנה חומות ירושלים, כי בכל לבד פתחנו מלך ערם ונישא אדון העולמים. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. ברוך שנתן תורה תורה, ברוך שנתן תורה תורה לעמו ישראל בקדושתו בענר החץ ולשמי קדישה קדישה יקיבה אנא אמר תושבחן בענר החץ בענר החץ
קדישה יקירה, אנא אמר תושבחן, ירבה קודמך, דתפתח ליבי באורייתא, ותשלים משאלין דליבי, וליבה לכל עמך ישראל, לטב ולחיי ולשלם. ישר כבן אברהם, אין כבודה כתורה, אין לומדיה כישראל, מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל, אין קדוש כאדוני, אין רחום כבן אברהם, אין שמירה כתורה, אין תומכיה כישראל, מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר רגליו קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Be seated. Shabbat Shalom. As we are reading the third and last third of the triennial reading this year, we're starting the Torah reading this morning following
the flood, Parashat Noach. The Torah tells us that following the flood, humanity is rebuilt from Noach's 3 sons who branch out into diverse peoples and nations. The Torah tells us that humanity is made of 70 nations. 70 is, of course, a symbolic number that indicates significance. It's a significant number, 70. Meaning there's a significant, and also it indicates complete. It's a significant and complete number of nations. And yet God commands people to disperse throughout the earth and populate the earth. But people rebel and they refuse to spread out. And that's the story that is told in just 9 verses in the 11th chapter of Bereshit, in the story of the Tower of Babel. It's on page 58. So I just want to read with you just a few psukim. Page 58. Everyone on earth had safa achat udvarim achadim, had the same language and the same words. And as they migrated from the east, they came upon a valley in the land of Shinar and settled there. They said to one another, "Come, let us make bricks and burn them hard." They knew the technology to make bricks. Bricks served them as stone, and bitumen served them as mortar. And then the main motivation for building this tower is now in this 4th verse. And they said, "Come, let us build a city and a tower with its top in the sky to make a name for ourselves." And here is the motivation: "Else we shall be scattered all over the world." In other words, their motivation was the fear of dispersion. God had told them, you have to spread out and populate the earth, and they said, "No way, no way. We won't be scattered all over the world." The Netziv, Rabbi Naftali Tzvi Yehuda Berlin, who lived in the 19th century, was the head of the most prestigious yeshiva in Lithuania. He said that there interprets that they spoke the same language and the same words. He says God was not concerned about what they said. The Torah doesn't say what is it that they said. God was not concerned about the content of their discourse, says the Netziv, but about the fact that they spoke the same language and the same words. That's what concerned God. The people's decision to settle in one place was in direct opposition to God's will that they spread far and wide and diversify. The people's plan was to create a mega city in Babel around this tower. They would spread into a mega city with dominant central institutions that would ensure uniformity and cohesiveness. They wanted absolutely no diversity. They wanted to speak the same language, the same words, and think, of course, the same thoughts. And the commentaries about this, and the Netziv among them, say they would enforce the uniformity not only of language, but the uniformity of thought and thinking. But on verse 7, if you follow with me on page 16, then God intervenes. Let us then go down, says God, and confound their speech there, so that they shall not understand one another's speech. Thus God scattered them
from there over the face of the whole, scatter them from there over the face of the whole earth, and they stopped building the city. In other words, God forces them into cultural diversity and into physical dispersion. Diversity has existed then for a very long time, since the times after the flood of Babel, of the Tower of Babel. It has existed, been around for a very long time. But today, it has become an explosive issue. Not only because of the natural patterns of migration, but because of the forced displacement of millions of people due to war and conflict and violence, political turmoil, lack of economic opportunity, famine created by climate change, poverty. By the way, all these factors are interrelated. We just think that climate change is just that the temperature will just go up and we'll have to turn up our air conditioners, or that the waters will rise just a little bit, we'll have a storm here and there. Climate change means all these things, means droughts, lack of economic opportunity, displacement of people, wars over water and resources. That's what climate change means. So if you think that we are now living in times of these forced migrations and displacement of millions of people that create problems that make diversity be an explosive issue, just wait. There are currently almost 70 million forcibly displaced people worldwide. 40 million people are displaced internally in their countries, 25 million refugees, and 3 million asylum seekers in the world. Next Shabbat, highest declared, is National Refugee Shabbat. So many congregations are going to be talking about this, but we're talking about it today. And this has become one of the most contentious issues. There's a lot of pushback, tremendous pushback in Europe and in the US in particular. And the pushback is getting stronger. Governments now rise and fall on this very issue of migration and diversity. And we see now the surfacing and the strengthening of far-right anti-immigration parties in Europe, and we have the same effect here as well. In his book, The Ordinary Virtues, by Michael Ignatieff, that Felicia and I quoted from during the High Holidays, and I quoted before, a couple of months earlier, he says that diversity itself is not new. Ancient Rome was a multicultural city. For millennia, the great cities of the Mediterranean, from Marseille to Alexandria, were promiscuous and polyglot meeting places for diverse cultures and races. Every empire had its own system for managing and controlling diversity. What is new, he says, is that in post-imperial globalization, the distances that once separated ruler and ruled have collapsed. The subject races once lived on the imperial periphery. Once dominant and once subordinate races now live together. In hyper-diverse global cities like ours, like London, like Paris, like Berlin, former colonists and the colonized, cheek by jowl, in self-segregated communities to be sure, but thrown together in daily life in ways that would have been unthinkable in the vanished spatial geographies of the imperial world. Our moral problem, how people can create shared moral operating systems from hundreds of different origins, histories, faiths, and religions, is new. And out of this new situation, a vocabulary has emerged in which the fact of diversity is transformed into a value. Now, diversity is a value, it's not just a fact. But our embrace of this value remains
ambiguous. You may remember that this summer there was a big event in the world watched by billions of people. It was the World Cup. The day after the World Cup final, which to my shame and chagrin was won by France, Trevor Noah alluded to the fact that 80% of the French team's players were of African descent. And he said in his program, he said, Africa won the World Cup. I get it, he said. They have to say it's the French team. But look at those guys. You don't get that tan by hanging out in the south of France, my friends. The French ambassador to the US, Gérard Araud, took offense to this comment and responded. By calling them an African team, it seems you are denying them their Frenchness. This, even in jest, he said, legitimizes the ideology which claims whiteness as the only definition of being French. In a fascinating online article in Vox, the journalist Zach Beauchamp writes that this argument between Trevor Noah and the French ambassador is about two different approaches to diversity and racism in France and in the US, going back at least 2.5 centuries to the two revolutions, the French Revolution, the American Revolution, and to the experience of religion in each country. America, here we developed a national culture centering on liberal tolerance, whereas in revolutionary France, they focused more on building a shared sense of national identity and unified culture. By the way, in 1789, right on the heels of the French Revolution, the status of the Jews was being decided in the National Assembly in France. And one of the members of the assembly, his name was Count Clermont-Tonnerre, said famously, to the Jews as a nation, everything must be denied. To the Jews as individuals, everything must be granted in terms of rights and in terms of the possibility of becoming French and assimilating. In France, there's no hyphenation like we have here. Jewish Americans, Irish Americans, Italian Americans, Palestinian Americans, and so on and so forth. In France, there is no hyphenation. Jews became French, not Jewish French or French Jews. French liberals today, this is all in this article in Vox, this online article. French liberals today believe that the best way to convince French citizens to accept diversity is to convince French whites that Muslims and people of African descent are every bit as French as they are. They believe that playing up their ethnic or religious differences only serves to distance them from their essential Frenchness. What's worse, they say, is it fuels a narrative on the French far right that people aren't European by blood, that people who aren't European by blood can never truly become French. Trevor Noah was coming from a different perspective. He's a black South African man who is working and living in the United States, and he's steeped in the culture of two countries, South Africa and the US, whose entire existences were defined by race and racial oppression. In different ways, America and South Africa developed official cultures of multiculturalism, a celebration and accommodation of racial differences and diversity, rather than erasing those differences, like in France, which is an assimilationist approach. Here, we celebrate and accommodate racial and ethnic differences rather than erasing them, as a way of trying to reconcile racial tensions. And Trevor Noah was actually defending this model and strongly critiquing traditional French assimilationism. So, Trevor Noah, by the way, no relationship to the Parashat, I thought about it. Trevor Noah critiques the French model for erasing
the positive pride that Africans, both on the continent and the diaspora, feel in their common heritage. When he said it was an African team, and the French ambassador said, no, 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 they're all French, he's critiquing the positive pride that was being erased by the French on the part of the Africans. So he said, coming from South Africa, Trevor Noah said, coming from South Africa and watching the World Cup in the United States, black people all over the world were celebrating the Africanness of the French players. Not in a negative way, but rather in a positive way, going, look at these Africans who can become French. It's a celebration of their achievements. In Trevor Noah's view, insisting that you can't hyphenate your identity, that you can't be French-Algerian, but you must be either French or Algerian, cuts people off from a valuable sense of pride and community. It's a vision that strips people of who they are and what matters to them in the name of assimilation. He believes that stripping French World Cup players of their Africanness means separating them from an important part of themselves. There has been a debate in our country about the place of identity politics in liberalism. We all know about this. It's happening all over. It's happening in college campuses, and in particular in the Democratic Party. Some claim that there is an overemphasis on identity and difference that is harming the foundations of democracy in America, that the celebration of our differences in terms of race, gender, sexual identity threatens liberalism by preventing it from becoming a unifying force. Many people are saying the Democratic Party should abandon identity politics so that it can focus on some message that will unify all of us rather than marking our differences. And by emphasizing identity politics, it's actually preventing the Democratic Party from becoming a unifying force capable of governing our country. That's the debate. Now, others argue that removing identity politics from liberalism, and in particular from the Democratic Party, is to remove the specific concerns of marginalized groups from the political agenda. If you find a message that is a unifying message, then the specific concerns of groups defined by race or gender or sexual identity, all those specific concerns to those groups are going to be erased and eliminated and put in the back burner. That's the profound debate that is dividing liberals as we deal with increasing diversity, both here, and by the way, the same thing is going on in Europe. We often say that we live here in New York in an island or a bubble, that New York is an exception. We pride ourselves on our diversity. But is diversity as robust here as we think? So in this book, The Ordinary Virtues, Michael Ignatieff did a study of the populations in Jackson Heights. Jackson Heights is one of the most diverse racial, ethnic, and religious counties or areas in the entire country, in Queens. More than any other part of the United States. It has 47% of the residents of Queens, of that area, were born in another country, and for 56% of the residents, their mother tongue is something other than English. There are Hindu temples, Sikh temples, mosques, Japanese, Chinese, and Korean Buddhist temples, Taoist temples, a whole variety of churches, evangelical, Episcopal, Mormon, Jehovah's Witnesses, and of course a number of synagogues. This is all right here in Jackson Heights. So Michael Ignatieff says when Americans put a value on diversity, they are patting themselves on the back for avoiding the ethnic and religious violence that rages elsewhere. We don't have here that type of ethnic violence or religious violence, and so we say we are great, we have solved the problem. So he says, but they may just be lucky. They may also be engaging in a complicated act of self-deception. This is us. They pretend to live together,
But in reality, they only live side by side. These communities in Jackson Heights, they don't live together. They live in the same area, but they live side by side. It would be easy to dismiss this as moral hypocrisy, as the evasion Americans use to mask the distance between moral ideas and messy reality. But there is another more interesting possibility. It may be the case that the only realistic way for diverse populations to live together is to live side by side. This paradox may be diversity's condition for success. The other conclusion of Michael Ignatieff is that we make of diversity is what we make is the other conclusion is that what we make of diversity in moral terms depends critically on our origins and our national story. When we, and here I mean non-American outsiders, he's a Canadian like myself, praise the diversity of Queens and New York more generally, we are making a declaration of allegiance to a post-colonial moral universe in which, if we are white, we claim to have jettisoned racial and cultural stereotypes. We are acknowledging that struggles for freedom and justice changed us, the privileged ones, for the better. If, on the other hand, we come from one of the racial, religious, or ethnic minorities, our embrace of diversity is still an unfulfilled promise, a demand addressed to the privileged and the institutions we continue to control. All of this is to say that we who praise diversity do not mean the same things by it or have the same interest in its preservation. Queens, moreover, is not the United States. Superdiversity remains the exception rather than the rule in American urban settings, and not just in the United States. Around the world, billions of human beings still live in villages where cultural diversity has no recognized value, where strangers are viewed with suspicion, and where moral codes are still defined by local, religious, tribal, and family leaders, mostly male. End of quote. According to the plain reading of this morning's story of the Tower of Babel, diversity is God's will and it's part of God's plan for humanity. But diversity is not as simple as it sounds when we read the story in the Torah this morning. Diversity is intricate and complex, fraught and very charged and tense. But it is the will of God. And we have no alternative but to keep wrestling and trying to get diversity right. Shabbat Shalom. So the reading of the Tower of Babel begins on page 58. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמן אמן. הכל הבו גודל נתנו חוות לתורה. תעמוד. יונינה בת חיים ישראל הלוי ורבקה ללאה ראשונה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. Baruch Adonai Hamvorach. Baruch Adonai Baruch Olam Va'ed. Baruch Adonai Hamvorach Olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Notein HaTorah. Amen. Amen. ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים ויהי בנוסם מקדם וימצאו בקעה בארץ שינה וישבו שם ויאמרו איש הרעהו הבה נלבנה לבנים
לשרפה לשרפה, ותהי להם הלבנה לאבן, והחמר היה להם לחומר, ויאמרו, הבה נבנה לנו עיר ומגדל וראשו בשמיים, ונעשה לנו שם, פן נפוץ על פני כל הארץ. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. יעמדו רבקה בת אסתר ויחזקאל, יצחק בן זאב לעלייה שנייה. Asher bocher bonu mikol hamim v'natan lanu et Torah Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Vayer Adonai lirot et ha'ir v'et hamigdal asher banu bnei Adam vayomer Adonai hen am echad v'safa achat lekulam וזה החילם לעשות, ואתה לא ייבצע מהם כל אשר יזמו לעשות. הבה נרדה בדם פלשם שפתם, אשר לא ישמעו איש שפת רעהו, ויפץ אדוני אותם משם על פני כל הארץ, ויחדלו לבנות העיר על כן. קרא שמה בבל, כי שם בלל אדוני שפת כל הארץ, ומשם הפיצם אדוני על פני כל הארץ. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. יעמדו העולים לעלייה שלישית, the third עלייה for those who mark a yortzeit this coming week. You're invited to come up. Amen. Ele toledot Shem ben me'at shana, vayolet bar Parashat, shanatayim achar hamabul, vayechi Shem, acharei holido et ar Parashat, 500 shana, vayolet banim uvanot, ve'ar Parashat chai 35 shana, vayolet et shalach, ויחי על פרשת, אחרי הולידו את שלח, 30 שנה שלוש שנים ו400 שנה, ויולד בנים ובנות. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. יעמדו העולים לעלייה הרביעית. We call to the fourth עלייה those who wish to recite the Misheverach, a prayer of healing for someone who is ill.
ושלך 30 שנה, ויולדת עבר, ויחי שלח, אחרי הולידו את עבר, 3 שנים ו400 שנה, ויולד בנים ובנות, ויחי עבר 34 שנה, ויולד את פלג, ויחי עבר, אחרי הולידו את פלג, 30 שנה ו400 שנה, ויולד בנים ובנות. אמן. מי שברך אבותינו באברהם יצחק ויעקב ואמותינו שרה רבקה רחל ולאה ויברך וירפא את החולים. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים, וחזק את ידי העוסקים בצורכיהם. שבת ימי לזעוק ורפואה שלמה קרובה לבוא, השתבח עליו בזמן קריב וכן יהי רצון, ונאמר אמן. רפץ ליבי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. את ראשי שורי חלשי, ותן כוח לנפשי. Maybe seated. The fifth aliyah is on page 61, beginning with verse 19. I'm sorry, verse 18. יעמוד הרב הלל בן הרב טוביה ורייזל ואחותו נעימה חיה בת הרב טוביה ורייזל לעלייה החמישית. אשר בחר בנו כל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויחי פלג 30 שנה ויולד את רעהו. ויחי פלג אחרי הולידו את רעהו 9 שנים ו200 שנה, ויולד בנים ובנות. ויחי רעהו 230 שנה, ויולד את סרוג. ויחי רעהו אחרי הולידו את סרוג 7 שנים ו200 שנה, ויולד בנים ובנות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו יוסף בן אברהם הכהן ובאשה בת ראובן בציפורה לעלייה השישית. ברוך הוא אדוני המבורך.
banu mikol ha'amim, v'natan lanu es torato, baruch atah Adonai, noten haTorah. Amen. Amen. Vayechi Serug 30 shana vayoled et Nachor. Vayechi Serug acharei holido et Nachor 200 shana vayoled banim uvanot. Vayechi Nachor 29 shana vayoled et Tarach. Vayechi Nachor acharei holido et Terach 19 shana u'meat shana vayoled banim uvanot. Vayechi Terach 70 shana vayoled et Avraham et Nachor v'et Haran. That wasn't the end of the reading? It banim uvanot was. Are you sure? I thought it was Vayoled banim uvanot. That's the end. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emes, v'hayu olam natan v'sochenu, Baruch atah Adonai, noten haTorah. Amen. Jenny get carried away by her enthusiasm, so we start now from verse 26. תעמוד איתה בת שלום יעקב בפגע לעלייה שביעית. ברכו את אדוני המברך. ברוך אדוני המברך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Vayechi Terach 70 shana vayoled et Avraham et Nachor v'et Haran v'ele toledot Terach. Terach holid et Avraham et Nachor v'et Haran v'Haran holid et Lot. Vayamot Haran al panei Terach aviv Be'eretz moladeto be'or kasdim vayikach Avraham v'Nachor lahem nashim Shemesh et Avram Sarai v'Shemesh et Nachor Milka bat Haran avi Milka v'avi Yiska v'tihi Sarai akara ein la valad vayikach Terach et Avram beno v'et Lot ben Haran ben beno v'et Sarai kalato eshet Avram beno v'yetzehu ita me'or kasdim ללכת ארצה כנען, ויבואו עד חרן, וישבו שם, ויהיו ימי תרח 5 שנים ו200 שנה, וימות תרח בחרן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Please rise. Yitkada shemei Rabba Yamad yibrach yirutei v'yamlich malchutei בך יכונו יומכנו וחיי לכל בית ישראל בעלה ובזמן קריב אמרו אמן יש מרבה מברך לעולם עולם ועלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמר קודשה ברכו לילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. Please be seated. יעמוד אילן שמואל בן חיים וחנה מפטיר.
Baruch atah. Baruch Adonai Hamorah. Baruch Adonai Marach Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Vayikach Avram v'nachor lahem nashim. Shem eshet Avram Sarai v'shem eshet Nachor Milka. Bat Harana v'Milka v'avi Yiska. V'tehi Sarai akara en la valad. Vayikach Terach et Avram beno. V'et Lot ben Haran ben Mano. V'et Sarai kalato. Eshet Avram beno, vayetzu ita meor kasdim. Lalechet arza Kenan, vayavo'u ad Haran, vayeshevu sham. Vayiyu yemei terach, 5 shanim u'matayim shana, vayamot terach becharan. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah temet v'chayei olam nata betochenu. Baruch atah Adonai noten HaTorah. אמן. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת התורה. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. May be seated. Sami now will chant the Haftarah found on page 65. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'mim tovim v'ratza b'divreihem הנאמרים באמן. Baruch atah Adonai הבוחר בתורה ומשה עבדו וישראל עמו ומביאי האמת והצדק. רוני יקרה לא ילדה, פתחי רינה וסהלני לא חלה, כי רבים מן שוממה מבני ועולה. אמר אדוני הרחיבי מקום הולך ולראות משכנותייך. יתואר תחסוכי היריחי מצרייך ותדותייך חזקי. כי ימין ושמאל תפרוצי וזרעך גויים יירש ורי נשמות יושיבו. אל תראי כי לא תבושי, אל תקלמי כי לא תחפירי, כי בושר אלומייך תשכחי וחרפת אלומנותייך לא תזכרי עוד. כי בעולייך עושייך אדוני צבאות שמו, וגואלך קדוש ישראל. אלוהי כל הארץ יקרא, כי כעיסה עזובה, ועצובה רוח קרח אדוני, ואשת נעורים. כי תימאס אמר אלוהיך, ברגע קטון עזבתיך, ורחמים גדולים אקבצך, בשצף כסף הסתרתי פני רגע ממך, וחסד עולם ריחמתיך. אמר גואלך אדוני, כי מנוח עשות לי אשר נשבעתי, אעבור מנוח עוד על הארץ, כן נשבעתי, מכסוף עלייך ומגור בך. כי ההרים ימושו
והגבעות תמותנה, וחסדי מאתך לא ימוש, וברי שרומי לא תמות, אמר מרחמך אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, סור כל עמים, צדיק בכל דורות, אל נאמן, רחמי ויוסף, מדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה אדוני אלוהינו, ואמנים דבריך, ודבריך מברך, אכל לא ישוב ריקם, כמלך נאמן, רחמן אתה, ברוך אתה אדוני, אל נאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי הוא בית חיינו, ולבן נפש תושיע, במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני. מצמח ציון בבניה, שמחנו אדוני אלוהינו, אליהו הנביא עבדך, מלכות בית אבי משכיחך, אמרה יגל ליבנו, על כיסו לא ישב זר, לא יכול אורך ומת כבודו, כי בשם קדשך נשבעת לו, שלא יכפר נברא לעולם בעת, ברוך אתה אדוני. מגן דוד, על התורה ועל העבודה והנביאים, יום השבת הזה שנתת לנו, אדוני אלוהינו, לירושלים מנוחה, לכבוד ולתפארת, על הכל, אדוני אלוהינו, אנחנו מודים לך ומברכים אותך, וירא שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד, ברוך אתה אדוני. מקדש השבת. Seder Achnasat Torah, please rise, page 183. Hallelujah, Shem Adonai, Ki nizkav Shemo levado. הודו על ארץ ושמיים, וירם כן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו, הללויה. מזמור לדוד אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהר קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד נראים, אדוני על מים רבים. כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל לבנון וסריון, כמו בן רהמים. כל אדוני חוצר לבוטש, כל אדוני יכין מדבר, יכין אדוני מדבר קדש. כל אדוני יכולת איילות, ויחשוף יערות, ויחשוף יערות, ובחלום לא מרכבות. אדוני למה מול ישע, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. עץ חיים היא, למה חזיק אם בא, ותומכיה מאושר דרכיה, דרכנו
בכל נתיבות שלום השיבנו לך ונשובה חדש ימינו כקדם. May be seated. Shabbat Shalom. We want to wish a mazal tov to Rabbi Michael Feinberg and Lisa Zucker, who's now a member of our board, who were honored this past week by the Rural and Migrant Ministry, which is a group of farm workers who have been working extremely hard to get their rights. Farm workers are not protected under labor law in our state, and we've been working in partnership. Our Economic Justice Chevra, of which Lisa is one of the leaders of, has been working with the Rural and Migrant Ministry for the last number of years to advocate for their justice in terms of their protection under the law. And so they were honored by the Rural and Migrant Ministry this past week, so we want to wish them a mazal tov, and a mazal tov to Joyce Sardinsky and David Feineman on their recent wedding. We want to welcome back Samara and Hattie. Samara and Hattie and their family were longtime members here, and we're glad they moved to Atlanta. We're glad to see you back, and I want to say a Baruch Haba to my Uncle Jeff, who's in from Hawaii. He looks just like my dad, so they're sitting next to each other. Welcome. We are now understanding where we're at in terms of the Kol Nidre Partnership Appeal, which is one of our, really the main campaign that we do annually to support the budget, and we're very nearing goal, which is incredible. Our membership numbers are ahead, which is we're basically 100 ahead in terms of our membership numbers, which is really wonderful, which means we're growing. But the partnership appeal relies on all of us, and really our goal, besides the number, is 100% participation. And so no matter what you can give, even kids can give, from small to large, we really, really want everyone to participate. It also, by our participation, helps us able to get more grant money because people see that the community is desirous to support the community. So if you have yet to give, or you have friends who have yet to give, please invite them to participate and support the community in whatever way they can, in small or large numbers. And thank you to everyone who has so far participated. It's been a really beautiful thing. We also had a larger, we had about 30 people soliciting people in the community, members of the board, and a larger group. And so it really takes a team effort to support the enormous budget of this community, which is still never enough to support all our dreams. And so help us make that happen. Today, after Tefillah, there's community Kiddush in the community house on the 3rd floor. There's family Chavrut and Havdalah at 5 o'clock. And this is the first of the series of Haleli Nafshi, the communal singing with Cantor David Mintz and Don Nadel, which will take place in the chapel, which is a beautiful way to come together to complete Shabbat. And we're really trying to build this notion of singing as a spiritual practice, not just singing, but actually singing as a spiritual practice, of which will also be extended throughout the course of the year from monthly Haleli Nafshi to also there's going to be a community singing intensive that Hadar always runs with Joey Weisenberg, who this is really his expertise. We sing some of his melodies, and there's going to be it's like a 4 or 5 day intensive that we're hosting this year in December break. So pay attention to that. Please bring a vegetarian snack and drink. This week and last began all our classes, so the 5 W's of prayer began last week. Intro to Judaism began last week. Roly and my classes will begin this week, as well as Deanie's class on ethics on Tuesday night. Also, I think who was here for Brian Stevenson on Wednesday evening?
many of us, the sanctuary was packed, as much as it's packed on Kol Nidre, it was packed on Wednesday evening. For those people who are anxious to get involved, besides being extremely inspiring, also Brian's words and wisdom are very agitating. And if you want to get involved in our racial justice work, of which we're in partnership with SPSA to do work around mass incarceration, as well as looking at our own community to figure out how we embody racism and how we can undo it. Which is multifaceted and challenging. So please, there's a racial justice SBSA BJ meeting 7 p.m. at SBSA on Wednesday evening. And next Shabbat is Bowie Kala is meeting at 6:15, as well as the regular service, as well as it's a special bot, as Roly said, about refugees. And so there will be it's called Lech Lecha, Stories of Journeying from Refugees, Asylum Seekers, and Immigrants. During and after Shabbat morning services and during Havdalah, there'll be a series of things taking place with the stories of refugees. And Monday, October 22nd, Roly and the group that went to Michigan, who have had this experience of them coming here and this group going to Michigan to meet with this group of correctional officers. They're going to be reflecting on their experience and telling about that, as well as, I don't know if they're previewing the video. Is that happening? I don't know. A number of other things. A concert is happening on Saturday, October 27th with Om Shalom, which is Jesse Regan Mann's trio, so come see that as well. I think that's it. Please rise for Musaf. Page 184. יתגדל ויתקדש שם רבה בעלמא דברה כרעותה וימליך מלכותה וחיי כל וביום כל וחיי לכל בית ישראל בעלה ובזמן קריב אמרו אמן יש מרבה מברך לעלם ולעלם ועלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמר קודש ברכו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחה ונקמתה Musaf Amidah, page 185. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים קונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך חוזר ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיה מתים אתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מכלכל חיים בחסד מחיה מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים מתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מחמוך בעל גבורות ומידו מלך ממית ומחיה ומצמיח ישוע ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיה המתים המקדישים שמך בקודש ככתוב יד ימיך זה קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו מלא עולם משרתיו שואלים זה לזה איי מקום כבודו ואתם ברוך יאמרו
ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומו הוא יפעל ברחמים, ויכון עם המייחדים שמו, ערב ובוקר, בכל יום תמיד, פעמיים רבה, שמה אומרים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, והוא ישמירנו ברחמיו, שנתלה לכל חי, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון, לדור ודור, הללויה. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון, לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיגון לך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך לעולמים פינו לא ימוש לעולם ועד, כי המלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. Na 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 ya na na ya na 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 ay na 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 ay na na ay na na ya na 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 ay na na ay na na ay na na ya na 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 ay na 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 ya na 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 ana na na
Up here if you couldn't tell. גדל ותקדש שם רבה, בעלמא נברא קירותי וימליט מלכותי וחייכון וביום יחון וחדר בית ישראל בעלה ובזמן קריב אמרו אמן. אשמי רבה מברך, לעלם עולם ועל והיה יתברך. יתברך וישבח וידבר ותרומה וינשא ויתהדר ויתעלה ויתעלש ולקודשה ואלה מכל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירת מעלה ויאמרו אמן. תתקבל צלות ובאותו לכל ישראל קודם אבוהו וישמע ואמרו אמן. יהיש נברא במין שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומה ויעשה שלום עלינו ועל כל יושבי תבל ויאמרו amen. Invite all the kids to be seated. We're going to sing En Eloheinu. Have a seat. En Eloheinu, En Adonenu, En Malkeinu, En Moshienu, Mich Eloheinu, Mich Adonenu, Mich Malkeinu, Mich Moshienu, Nadel Eloheinu, Nadel Adonenu, Nadel Malkeinu, Nadel Moshienu, Mich Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu, Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu, Atahu Shektinu, Avotenu, לפניך את קטורת הסמים עלינו לשמריח לדור הכל לתת תפילה ליוצר בראשית שלא עשנו כאויי הרצון ולא שמנו כמשפחות האדמה שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שנותן שמיים כתוב ותבשבותה לבביך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ומתחתנו תקן עולם מרות שדה וכל בני בשר כלך תכרע כל לשוע כל לשון תמלוך לנו להביא כמה מלכות שלה
הכתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, Everyone can be seated. This is a moment particularly for parents of children. If your child is having a hard time during the recitation of the Kaddish, we invite you to take a walk outside. Mourner's Kaddish for those in mourning or those marking a yortzeit. Page 207. Yitzgadal v'yikadash shemei Rabbi. Amen. V'yalma divrach yirutei v'yamlich v'chayechon v'yomechon v'chayei l'chol beit Yisrael ba'agala u'vizman kariv v'yamru Amen. Yehi shmei Rabbi barach le'olam Amen. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yitaleh v'yitalal shmei l'kudashah b'reichu La'ela min kol birchata v'shirata tushvachata v'nechamata ta'miran v'alma v'yamru Amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'yamru Amen. Oseh shalom b'rama v'yaseh shalom aleinu v'al kol yoshvei tevel v'yamru Amen. May be seated. Adon Olam, page 211. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה להמשילו להכבירה ולא העוז והמשרה והוא אלי וחי כהני וצור חבלי בצרה והוא ניסי ומנוס לי מנת כוסים ביום אקרא בידו אף כדרוכי בעת תשען בעירה ועם רוחי גבייתי אדוני לי ולא אירא יי ני נה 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 יי ני נה נה יי ני נה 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 די די ני ני נה נה ני נה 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 היי נה ני נה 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 All the kids under the talit. It's a great blessing that we don't have enough. We have to have more talitot now. It's a really beautiful thing. Come, guys. Come on, we can all fit under here. There's enough room. Come, Maya. וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונך יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום ויעשה לך שלום
שלום וישם לך שלום. שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום.